שלום, היום אנחנו נלמד לכוון ולתכנת שעון GA100. שעון GA100 הוא שעון ששייך למשפחת הג'י-שוקים, שעון מאוד חזק ועמיד, שעון בולם זעזועים, שעון נגד מים, מאוד יפה ומרשים. כמעט לכל שעוני הג'י-שוק יש ארבעה כפתורים. יש לנו את כפתור ה-adjust שהוא כפתור התכנות, יש לנו את כפתור המוד שמעביר את הפונקציות השונות של השעון, ויש לנו את כפתורי הפורוורד והרברס. כרגע השעון נמצא במצב של תצוגת שעה. יש לנו את היום בחודש, את השניות שמעבבות ואת התאריך. לחיצה על כפתור המוד תעביר את המצכים השונים של השעון, את הפונקציות השונות של השעון. לחיצה אחת תעביר אותנו לסטופר, לחיצה נוספת לטיימר, לחיצה נוספת שעון עולם, לחיצה נוספת שעון מעורר, ולחיצה אחרונה מחזירה אותנו למצב של שעון רגיל. איך אנחנו מכוונים את השעון? לחיצה ארוכה על כפתור ה-adjust של כשתי שניות בלי לשחרר את השעון, תגרום לשעון להבהב. ברגע שהשעון מהבהב הוא נמצא במצב של תכנות. אנחנו צריכים קודם כל לכוון את עיר הבית שלנו שהיא ג'רוזלם, ירושלים, בעזרת לחוצה על הכפתורים בצד ימין. הגענו לג'רוזלם. לחיצה נוספת על כפתור המוד תביא אותנו למצב של DST. DST זה מצב של שעון חורף או שעון קיץ. אנחנו תמיד מעדיפים שהמצב הזה יהיה על אוף, בגלל ששעון הקיץ בארץ לא משתנה שלא בהתאם לשעון הקיץ בעולם, וזה יכול לגרום בעיות. לחיצה נוספת על כפתור המוד, אנחנו רואים את פורמט השעה. יש אפשרות להציג את השעה בפורמט של 12 שעות או 24 שעות. אני באופן אישי מעדיפה פורמט 24 שעות. לחיצה נוספת על כפתור המוד, השניות מעבבות זה בסדר. להמשיך הלאה, לחיצה נוספת על כפתור המוד, הגענו לשעה, השעה מעבבת. נכוון את השעה הנכונה בעזרת הכפתורים בצד ימין בשעה 12. לחיצה נוספת על כפתור המוד, הדקות מעבבות, נשנה את הדקות בהתאמה. לחיצה נוספת על כפתור המוד, אנחנו בשנת 2018 וזה בסדר, לא נתקן. לחיצה נוספת על כפתור המוד, נשנה את החודש לאפריל. לחיצה נוספת על כפתור המוד, נשנה את התאריך הנכון ל-20. לחיצה נוספת על כפתור המוד, הגענו ל-LT, זה מצב הערה, כמה זמן התאורה שלך תדלק בזמן שתלחץ על כפתור האור, יש אפשרות לשנות בין שנייה לשנייה וחצי. לחיצה נוספת על כפתור המוד, הגענו לשעה הרגילה. במצב הזה אנחנו עושים לחיצה קצרה על כפתור ה-adjust בשביל לצאת ממצב תכנות. במצב הזה אנחנו צריכים לבדוק דבר אחד, האם הצג הדיגיטלי והצג האנלוגי המחוגים, מראים את אותה שעה. כרגע אנחנו בעזרת לחיצה על הכפתור בצד ימין למטה, אנחנו נראה שהצג הדיגיטלי מראה לנו 12 ו-16 דקות, וזה לא תואם את הצג האנלוגי. במצב הזה אנחנו עושים לחיצה ארוכה על הכפתור בצד ימין למטה, בלי לשחרר, עד שהצג יהבהב. כאמור, כשהצג מהבהב אנחנו נמצאים במצב תכנות. אנחנו צריכים לוודא שהמחוג הקטן למעלה נמצא בדיוק על השעה 12, כמו שאתם רואים הוא לא נמצא, בגלל זה השעון לא מקויל. בעזרת אותו כפתור בצד ימין למטה, נעשה לחיצות קצרות, ונביא את המחוג בדיוק לשעה 12. נלחץ לחיצה אחת על כפתור המוד, המחוגים יתחילו לזוז. המחוג של הדקות והשעות, שניהם צריכים להצביע גם על השעה 12, הם לא נמצאים במקום הנכון. בעזרת הכפתורים בצד ימין, לחיצה ארוכה, נביא אותם למקומם. אם בטעות זה יתפספס והלך אחורה, לא נורא, תלחצו על הכפתור המקביל ותלכו אחורה ותשימו את המחוגים בדיוק על השעה 12. עכשיו השעון מקויל, כל מה שנותר זה לצאת ממצב תכנות, לחיצה קצרה על כפתור ה-adjust. ועכשיו אנחנו רואים שבצג הדיגיטלי, אנחנו נלחץ על הכפתור בצד ימין למטה, השעה 12:18 דקות. וגם המחוגים מראים בדיוק את אותה שעה. עכשיו השעון מכוון ומחויל.